מה שאנחנו עושים כאן בביתן שלנו, אנחנו בעצם לקחנו שני אתגרים מאוד גדולים בעולם השיקום, שקשורים כמובן לטכנולוגיה וחדשנות, וייצרנו אב טיפוס כדי להראות יכולת, כדי בעצם להראות שהחזון שלנו יכול להפוך למציאות. יש טכנולוגיה מטורפת בעולם השיקום, בעולם רפואה דיגיטלית, טיפול מרחוק, זה קיים בעולם, אבל יש אתגר בלהטמיע את זה בתוך ארגון בריאות. חברות מגיעות אלינו, אנחנו מתחברים אליהם בממשק, כל המידע שלהם נאגר אצלנו, ונזרק או מועבר לתוך התיק הרפואי. המערכת הזאת באה לענות על פער אמיתי שקיים, והוא העניין הזה של שימוש בטכנולוגיות בתוך בתי החולים, בתוך מערכת הבריאות. המטפלים מתארים מצב שבו יש להם הרבה דשבורדים שונים שהם צריכים להתנהל. מצד אחד התיק הרפואי שהוא הרשומה העיקרית, אבל במקביל אם יש אפליקציה שיכולה להיות ממש טובה של אימון קוגניטיבי, אבל היא מתנהלת בדשבורד אחר, אז המטפלים עסוקים כל הזמן בלהעביר את המידע ממקום למקום. אני מטופל והגעתי למרכז שיקום צפון, וטופלתי בעזרת טכנולוגיה 1, 2, 3 או 4, כל המידע מהטיפול הזה מגיע לתיק הרפואי שלי, ללא מגע אדם. מספר ניסוי שלך הוא 1745, ואיתו אתה עובר בתחנות. אוקיי, קיבלתי מספר ב-SMS מיד. אני מטופל 1745, במקרה הזה טיפול בכאבי פנטום, קטועי רגליים שצריכים להפעיל את השרירים בעזרת VR. מטופל, הנתונים שלו נכנסים למערכת הזאת. יש המון טכנולוגיות שממציאים, המון, אבל היישומיות שלהם בתוך המערכת הבריאות היא נמוכה לאין שיעור, וחלק גדול מהפער הזה שלמעשה מונע את ההטמעה של טכנולוגיות בתוך המערכת הקלינית בכלל, היא המטפלים. אני עכשיו עובר לעשות פעילות פיזיותרפית במערכת אחרת. הוא מחכה את הפעולה, זה דבר שאפשר לעשות אותו בבית או בקופה. אז אם יש לנו מערכת של אימון קוגניטיבי, שהמרפאה בעיסוק ממליצה למטופל להתאמן אחר הצהריים, אבל היא מגיעה בבוקר, היא רוצה להסתכל, לראות אם הוא התאמן, ואם הוא התאמן על מה הוא התאמן וכמה הוא עשה, ואם זה היה מתאים לו, אז היא צריכה לפתוח דשבורד נוסף ולהתחיל להתעסק עם זה, וזה גורם לזה שבסופו של דבר מערכות ממש טובות פשוט לא מוטמעות בתוך השירות הקליני. אנחנו נראה שכל המידע שלי האישי נכנס בצורה אוטומטית לתיק הרפואי שלי. יש פה יכולת לחקור, לעשות ממוצעים ומידע מחקרי, שאם תחשבו בגדול, כמות הטכנולוגיות שאפשר להכניס מרכז שיקום, אבל גם לזכות למערכת שאוגרת מידע למחקר, זו בשורה שהיא חדשה, אין אותה.